מהו הטעם שכתב הזוהר לאיסור כלאיים? הגמור שלנו שבס שבשדה פ"ד דנה בענייני כלאיים, ורש"י, רש"י אומר שכלי זרעים, כלי זרעים זה דרבונון. ומקשים עליו הטויספס, שכלי זרעים זה דאורייסה. יש מקשים שבמקום אחר, רש"י אומר מפורש שכלי זרעים זה דאורייסה. יש כל מיני הסברים ותירוצים על זה. בדיברי מלכיאל הוא כותב שיש הבדל עם זרות הכל ביחד, בבת אחת, או שפשוט הם גדלים אחד ליד השני. שבזה רש"י יאמר שזה דורייס, ובזה יאמר שזה רבונן. אבל בספר דף על דף, שמביא את המסה ומתון הזה, הוא מביא שם גם זוהר, זוהר נפלא, שמסביר את הטעם באיסור כליים. כידוע, כידוע אנחנו אומרים שלכל עץ ועץ, לכל שתיל ושתיל, יש מלאך שאומר לו גדל. זאת אומרת שבשמיים ממונים מלאכים ושרים בשמיים על כל עשב ועשב, על כל עץ ועץ. ואם כן, כשזורים את הכל ביחד, אז מערבבים את המלאכים והשרים ששולטים בכל, אותו, בכל אותם העצים, שכל אחד הוא עץ בנפרד ולא מתערבב עם חברו, ועל ידי הכלאיים זה גורם להם את אותו ערבוב בהשפעות מלמעלה לעולם הזה. ולכן זה האיסור, אומר הזוהר, לא לערבב את ההשפעות מלמעלה למטה.